כשאתה שותה קולה, הכימיה מתחילה מיד. אתה בולע, הסוכר זורם דרך הבושת שלך. הקיבה שלך מבעבעת, הפח מנדו חמצני מותח את הדפנות. המעי הדק שלך שולח סוכר ישירות לדם. הלב שלך משחרר אינסולין נגד גל הסוכר. המוח שלך חש דופמין, אתה מרגיש אופוריה קצרה. רמת הסוכר שלך יורדת, אתה מרגיש פתאום עייף. אתה רודף אחרי האופוריה, הגוף שלך משלם.